בכתבה הבאה נחשף לפרויקט שמטרתו הכשרה והכנה של קבוצת נערים בעלי צרכים מיוחדים לקראת גיוסם לצה"ל, שהטיפול וקרבה לסוסים מהווה חלק חשוב מההכשרה. בבקשה. הפרויקט הזה בעצם הוא פרויקט חדש, פרויקט של גיוס לצה"ל. הוא פרויקט חדש, הוא קיים כמעט 3 שנים. הפרויקט משותף למשרד הרווחה, להקים ישראל ולצה"ל. ומה שיפה בו ומה שבעצם הפריצת דרך שלו זה שחבר'ה עם פיגור שכלי היום יכולים להתגייס לצבא כמו כל חייל, עם כל הזכויות ועם כל החובות. ומה אתה רוצה לעבוד? ביבח. מטבח. מה אתה יודע לבשל? אני לא בשל. לשטוף כלים. גם אני יודע לכס סבן, גם אני יודע לקפל, הדים. לקפל, מדהים. אני רוצה כיתה. כיתה? איזה יופי, מצוין. אני חולמת על זה כבר שנים. מבחינת התפקידים אנחנו מתאימים לכל אחד את החליפה שתפורה עליו, ממש תופרים לו את החליפה. מי שיכולה לעבוד או יכול בעבודה משרדית, אז אנחנו מאתרים עבודות משרדיות. מי שהמיומנויות שלו מתאימות לעבודה במחסן, לעבודה יותר רוטינית ושגרתית, אז אנחנו מתאימים לו עבודה במחסן. אחד בעצם מהדברים שאני עושה, אני מאתרת להם בסיסים ותפקידים שמתאימים להם. עוד לפני התפקיד אני קודם כל מאתרת מפקד, שבאמת יכול להיות האבא והאימא שלהם בבסיס, כי זו ההצלחה. המטרה שהם הגיעו לחווה זו לא הייתה מטרה שבעצם הם ילמדו לרכב, אלא המטרה היא שהם בעצם יתכוננו לכל הדברים שמחכים להם בצבא, כמו לחץ, חרדה, פחד, התמודדות עם סיטואציות לא מוכרות, לעמוד בפני בן אדם שאנחנו לא מכירים שנקרא לדרכנו ומה אנחנו אמורים לעשות. התמודדות עם תסכול, המפקד אמר לי לעשות משהו ואני לא רוצה. הסוס, אני רוצה להגיד לו שיעשה משהו והסוס לא זז, מה אני עושה? אנחנו ממש הקבלנו את העולם של הצבא לעולם של הסוסים, וזה עובד נהדר. להחזיק את הרגל של הסוסה, לא רגע רגע, עם היד הזאת אתה מחזיק את הרגל ככה. להחזיק, אבל להחזיק להחזיק אחרת תשפול, אתה רואה? תחזיק, אני רוצה שתחזיק חזק. מכאן, מלמטה, אני עוזבת, תחזיק, תחזיק, או יופי, מצוין, ולנקות חזק, חזק. רוחמים עליהם, מנקים אותם. מובילים אותם. את אוהבת את הסוסים? כן, מאוד. מה את אוהבת הכי הרבה לעשות עם הסוסים? להוביל אותם ולרכב עליהם. את אוהבת לרכב עליהם? כן, ולנקות אותם. אני אמור להבריש את הסוס, באיזה מרחק אני אעמוד? איך זה קשור לצבא? גם בצבא, הם נותנים לי מטלה, אני לא יודע איך אני בעצם מבצע אותה. אני אמור לשאול את האחראי עליי, אז פה אני שואל את המדריך. שם אני אשאל את המפקד, איך אני שואל, איך אני פונה, האם להגיד שאני מפחד וכולי. וככה זה בעצם מתחבר לנו לכל עולם הסוסים. שאני נמצא על הסוס, שנמצא ליד הסוס, שאני מוביל את הסוס, וכל פעם לקחנו מושג אחר ואיתו התמודדנו. המחזור הזה הוא דווקא, הוא מחזור שלישי שיוצא לדרך. המחזור הראשון היינו עם 5 מועמדים לגיוס, שהם היום כבר עומדים להשתחרר. המחזור השני, 10 מועמדים לגיוס שנמצאים היום בחצי שנה הראשונה שלהם, עומדים להתגייס חודש הבא. וזה המחזור השלישי, 22 חבר'ה שאמורים כבר חודש הבא להתחיל את החצי שנה הראשונה כמתנדבים ואחרי זה להתגייס. הפרויקט הזה הוא פרויקט מדהים שמעצים לא רק את החבר'ה שלנו, את החיילים, את מה שזה עושה לבסיס עצמו. מה שזה עושה לחיילים שהם בסך הכל ילדים, החיילים הרגילים שהם בסך הכל ילדים בני 18, 19, 20, זה מעצים אותם, זה מעצים את המשפחות. הייתה שם מדריכה טובה שקוראים לה מיכל. כן. אז היא סיפרה לי שיש סוסים ויש צבא. כן. אז היא אמרה לי שכדאי לי להשתתף. ואיך היה הפעם הראשונה? כן. את לא פחדת? יש לי אומץ.
אני גיבורה. את בטח גיבורה. היא נשמה. אני תותחית. באמת, את תותחית? אגרי, את יודעת מה אנחנו בעצם אחרי הקורס, לאן את הולכת? לצבא. כן, לצבא. מה שאנחנו ראינו זה קבוצה מדהימה, מדהימה, מדהימה. של נערים ונערות, כמובן שהם לא בני 18-16, מתרגשים, כמובן עם הבעיות שלהם. הדבר המרגש ביותר היה שבפגישה הראשונה כולם עלו על הסוס. גם אלה שרעדו, גם אלה שבחרו אפילו לשים את הקסדה על הראש, כולם עלו על הסוס. כולם עשו סיבוב ראשוני על הסוס. וכמובן במהלך המפגשים ראינו שבסוף המפגש, במפגש האחרון שלנו, שהם קיבלו תעודה, הם היו גאים. הם ידעו לעלות לבד על הסוס, ידעו לרכב, ידעו לגשת לסוס, להוביל את הסוס מעטה אל המקום שאליו הם רוכבים, ואני חושבת שזה אחד הדברים לי בתור מנהלת חווה, אחד הדברים המרגשים ביותר שאני חוויתי. איך היה לסוס עכשיו? סויון היה, סויון, וגם הייתי כיף לי שחווה עושים. וכיף, כי זה לא... של הסוס. היה שגיע, מהמם. פסטי. אצלנו זה פעם ראשונה, זה קבוצה ראשונה מרחובות, ואני כולי תקווה שהאנשים הנכונים ירימו את הכפפה ויבינו שזה מוצלח ביותר, וייתנו להם את הצ'אנס להתגייס לצבא, כי אני חושבת שזה א' ב' בחברה הישראלית. את התותח, איננה עלייך, מתה עלייך, את הגדולה מכולם. את הגדולה מכולם. הופה, כל הכבוד לך. וזה מדהים עד כמה כל יום אני לומדת מחדש, עד כמה שהם יכולים ומסוגלים, ומבחינתם וגם מבחינתי היום השמיים הם הגבול, הם מדהימים ביכולות שלהם, הם מפתיעים כל יום מחדש. חוזרת כל יום הביתה בסיפוק אדיר, אי אפשר לתאר את זה. אני מודה לאלוהים שהוא נתן לי את ההזדמנות לעבוד עם אוכלוסייה כזו. אני חושבת שזה תפיחת שכם ענקית, הכי גדולה שיכולה להיות זה לחברה. לחברה שבעצם מחבקת את האוכלוסייה הזאת, את הנערים האלה, משקיעה בהם הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד אהבה, הרבה מאוד כסף, כי זה לא פרויקט פשוט. כל הלוגיסטיקה של זה, מבחינה בטיחותית, מבחינה בריאותית, מבחינת הסעות, לוגיסטיקה מסובכת, שהאנשים הנכונים הרימו את הכפפה, לקחו את זה עליהם, אני חושבת שהוכחנו להם את זה בגדול, שאין בן אדם שלא יכול להשיג, ואין דבר העומד בפני הרצון. אני מאחלת לכולם בהצלחה, זה מה שחשוב.